אני כבר כמה שנים גר בירושלים, אז לצערי לא יצא לי להכיר הרבה ערבים או פלסטינים לפני שהגעתי לקבוצה הזאת. זה ממש ענה על הצורך שלי להצטרף לאיזושהי קהילה שאפשר לפגוש בה את האנשים מהצד השני. اسمي عزيز انا ساكن بالقدس وانا مدير المجتمع المشترك ليد بيد مجتمع التولاب طبعا ראשונה שפגשתי פלסטינים היה כשהגעתי לאוניברסיטה אלא שבאוניברסיטה הפלסטינים בהפסקות נמצאים בנפרד והיהודים נמצאים בנפרד في الجامعه اللي بدرس فيها في بتسلقيل عاده بسبب حاجز اللغه العرب بيجوا ما بيعرفوا منيح عبري يمكن بفهموا بس صعب عليهم يحكوا بيحكوا اكثر انجليزي واليهود ما بيعرفوا عربي بالمره لما كان في الحرب مع غزة كنا نحكي عن الموضوع هون في المجموعة وفي الجامعة كانوا يحكوا عن الموضوع بس مش مع بعض كان كل واحد يحكي رأيه لحال كلات الستودنتي ممشوتفت شليات بياد بقى لشنوت את הדבר הזה מדברים על נושאים שקשה לדבר עליהם. מהי זהות יהודית מודעת למצב הפוליטי היום? מהי זהות פלסטינית שנכונה להיות נוכחת, אבל גם שותפה עם יהודים? פתחנו موضوع الجندرية والفرق بين النظرة الجندرية على الشاب والبنت بالطرفين الطرف اليهودي والطرف العربي אנחנו גם לומדים על המציאות סביבנו, מה קורה בירושלים, מה קורה בארץ. אנחנו נהנים ביחד, מבלים ביחד. ביום שישי הקרוב אנחנו מארגנים טיול בסטף, שזה אזור ליד ירושלים. הזמנו חברים שלנו, חברים של חברים. הרעיון שעומד מאחורי הטיול הוא לעשות ניחוס של המרחב של הטבע לשותפות יהודית ערבית. לטייל בטבע זה מעשה שהוא מאוד יהוד של האזור. אמרנו בואו נעשה משהו שיכול להגיד, רגע, אפשר לטייל גם באופן משותף. על هذه الارض ما يستحق للحياة, שזה בעצם אומר כאילו על האדמה הזאת יש מי שראוי לחיות. וכאילו זאת שאלה מבחינתי. מה זה אומר להיות אדם שראוי לחיות על האדמה הזאת? אם אתם סקרנים, אם שותפות יהודית ערבית מעניינת אתכם, אם אתם רוצים ללמוד איך לפעול ביחד כקבוצה, אנחנו מתכוונים לפתוח קבוצות משותפות של סטודנטים יהודיות וערביות בערים נוספות בארץ. תצטרפו אלינו. انا برأيون عم بعمل رأيون عم بصوروني هاي بس